כל ההלכות של תפילין זה הלכה למשה מסיני, וכולם כמובן, כל ההלכות נלמדו מהתורה שבעל פה, שעוברות מדור לדור. הפרשיות שמכניסים אותם בתוך התפילין, בתפילין של היד, הם עשויים מרצועה אחת ארוכה, וזה לומדים מלאות על ידיך, שזה ביחיד כתוב, ולכן זה צריך להיות ברצועת קלף אחת. על הרצועה עצמה כתובים ארבעה פרשיות שהם קדש לי כל בכור, והיה כביחה, שמע והיה עם שמוע, שזה לפי שיטת רש"י. זה הפרשייה של היד. בראש יש לנו ארבע תאים שבהם נכנסים ארבע פרשיות שהן כתובות ביד ברצועה אחת. בראש הם נכנסים בארבע תאים, בארבע קטעים, שהקטע הראשון זה קדש לי כל בכור, השני והיה כביחה, שמע והיה עם שמוע, לפי הסדר הזה.